αλλά είναι... Έλο! Τόβα του! Ούτσι το, ούτσι το, τι! Τόβ, Τζόνα! Ιόφι, όχι! Για σορκάτ, με καμίνα, Σεράνο, έλα! To the try line! Shiros! Try! What a try for this man! Great try! Riley! חיפה, חבל מאוד, חבל, חבל לנו. אה, זה האח, זה האח. try. Oh yes, Adrian. What a run. And Chaval. Rapaz, lotrai, lotrai. Sav Schulman to the try line, first try. Try ראשון לנער הזה, שעולה פעם ראשונה העונה בכם, ביי. אופי שולמן! בהרכב הפותח ושם טריי. נותן את התפוקה הילד. יופי של עבודה היום. איזה שחקן נהדר. סופרב טריי. צועקים על בויטר נראה לי.
posizione. שולמן עם כניסה נהדרת. בא בעומק לחור, יופי של כניסה. יופי, יופי עווד. די, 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 חלס, חלס, גולו. אתה ציין. Try. Yes, I'm try. Jose Spanish or Al? Oh, he's got all. Oh, but I don't see simcha rabba בקרב השחקנים. But it's try. טרי שני לסירוס, בואו נה, הוא לא את הבחור הזה. יופי סורקין! גיל סורקין מבשל יופי של טריי לאיפתח. גרייט טריי.
הוא בראש הטקסן הזה. אין לי ארץ אחרת. All the way. To the try line. Yes, can. Oh, is there a fake? הם קוראים לטראי. אני בטריה כבר. וואו, סורגין זה היה יפה. זה היה סורגין, לא? Oh!